שלום לכולם, שמי דורון וזו ביקורת על הטנק קיוביס עבור פורום ecf.co.il. זכיתי בטנק הזה בהגרלה מטעם הפורום, בתנאי כמובן שאני אעשה עליו ביקורת. אז אם כבר לעשות ביקורת, אז למה לא בביקורת וידאו? היו בו דברים שאני מאוד אהבתי, דברים שאני מאוד לא אהבתי, ונגיע לתוצאה הסופית המשוקללת בהמשך, ואני גם אסביר מדוע היא ככה. זו הקופסה שהקיוביס מגיע בה. הקופסה במקור הגיעה אליי עטופה עם נילון, אבל כבר פתחתי אותו עם סכין. קיוביס אטומייזר, סילבר או בלק, כסף או שחור, ג'ויטק, קיוביס אטומייזר, ספרון הוראות קטן, ספרון הוראות מילוי, ספרון, ספח אחריות, Authenticity Check, בדיקת מקוריות, הטנק עצמו, שני ראשים נוספים, ראש אחד מגיע מורכב בתוך הטנק, דריפ טיפ נוסף, מזכוכית או פלסטיק, מרגיש יותר כמו פלסטיק האמת מאשר זכוכית, אני עוד אבדוק את זה, וזהו, זה מה שכלול בערכה. הדבר הראשון ששמתי לב אליו שמעניין כשאני פירקתי את המיכל הזה, זה איך שהוא בנוי. הראש מתברג למטה. אופה. זה הראש שהגיע מורכב. פוקוס דניאלסון. סטיינלס 316, כחצי אום, מומלץ בין 15 ל-30 וט. הפלטה הזו היא למעשה מה שעושה את המגע החשמלי בין התחתית, שאני לא יודע עד כמה טוב אתם יכולים לראות את זה, אבל היא אטומה לגמרי. לבין המוד. רעיון מקורי, מאוד אהבתי אותו, אבל זה גורם לכמה דברים שאנחנו עוד נגיע אליהם בהמשך. הדריפ טיפ כמובן ניתנת לשטיפה. בסיס עשוי דלרין, הדריפ טיפ עצמו עשוי מתכת. והדבר הראשון שאני רואה על האטומייזר הזה שמעצבן אותי כבר מההתחלה, זה ההפרדה הקטנה הזאת כאן. זה למעשה השליטה על כמות האוויר. פתוח עד הסוף וסגור עד הסוף. אתם יכולים לשמוע מעין קליק קטנצ'יק כשזה מגיע לנקודות הקיצון. זה נראה כאילו שהאטומייזר לא סגור עד הסוף. הפס הזה זה משהו שיכול להוציא אותי מדעתי. זה סובייקטיבי לגמרי, זה רק אני ככה, אבל זה לא מחייב שזה רק אני ככה. המרווח הקטן הזה, זה נראה פשוט נורא לדעתי האישית. כמובן שמה שקובע בסופו של דבר זה היעילות של האוטומייזר ולא איך שהוא נראה,
אבל גם לאסתטיקה יש איזשהו תפקיד. בעיה נוספת שגיליתי כבר על ההתחלה, הראשים האלה מגיעים אטומים בבליסטר. עכשיו, הכל טוב ויפה, כל עוד הראש נמצא באוריינטציה הנכונה, ככה שאפשר לקרוא מה שכתוב עליו. בקושי. זה הראש קלפטון, 1.5 אום. פוקוס. מומלץ בין 6 ל-20 וואט. וזה ראש מסתורי. אין לי שום דרך לראות מי זה, מה זה, איך זה, למה זה וכמה זה, בגלל שהוא פשוט מסובב כלפי פנים. עד שאני לא אפתח אותו, זה כמו הראש של שרדינגר. עד שאני לא אפתח את האריזה, הוא יכול להיות גם ככה או גם ככה. כל כך אהבתי את הטנק, שהחלטתי שאני גם קונה לו ראש לבנייה עצמית, RBA. ככה זה מגיע. קוגנדו. הוראות שימוש. הראש עצמו. אורינג קטנצ'יק. אורג או 2, סלין נוסף להחלפה ומברג. וזהו. הראש מגיע כבר בנוי. לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה. הראש מגיע כבר בנוי ועם חלק להחלפה בתוך הטנק. מאחר והראש הזה יצא נמוך מדי, אז מצורף חלק ארוך יותר, או שזה הפוך, שזה קצר יותר, והוא ארוך יותר, אני כבר לא זוכר. בכל מקרה במצב, הכל נראה נקי בצורה מצוינת, ככה שאני לא מאמין שאני אצטרך לשטוף את זה, שזה דבר טוב, מאחר וזה כבר בא מורכב ביחד עם כותנה. אז האפשרות שלי זה או לשטוף את זה ולתת לכותנה להתייבש, או להשתמש בזה באופן מיידי, ואני בוחר הפעם להשתמש בזה באופן מיידי. אם יהיו איזה שהם טעמי לוואי, מן הסתם אני אעדכן. נתחיל בדברים החיוביים. זרימת האוויר שלו לדעתי הרבה יותר טובה מאשר הקנגר סאבטנק. פתח האוויר שלו פשוט יותר גדול, מאפשר מעבר של יותר אוויר. זה מעולה, אם כי הפתילים שלו, הראשים המוכנים, חלקם סותמים את המעבר האוויר הזה כמעט לגמרי, מה שמייצר חוויית אידוי לא נעימה במיוחד. המכל הזה לא חף מבעיות. תמיד, לא משנה מה תעשה ואיך תעשה, אחרי שאתה ממלא את הטנק ומכניס בחזרה את החלק עם הראש, תמיד יהיה לך 2-3 שאיפות ראשונות עם גרגולים. כמו לנסות לשאוב משקה דרך קשית, כשהגעתם כבר לסוף של המשקה. כדי להוסיף חטא על פשע, יש גם ספיטבק, יריקות, של נוזל לוהט הישר לשפתיים. הראשים שמגיעים עם הטנק הזה הם ראשים עשויים מ-316 סטיינלס סטיל. מי שלא יודע, 316 זה נירוסטה בפוד גרייד, בדרגת ניקיון המתכת שמתאימה לתעשיית המזון. הראשים שמגיעים עם המכשיר מגיעים בשלוש התנגדויות שונות. 0.5 אום, 1 אום וקלפטון 1 אום. היו לי ציפיות גדולות מאוד מהקלפטון, והוא אפשר להגיד שיחזב בענק. אין הבדל בינו לבין ה-316 הרגיל. כשלקחתי את השאיפה הראשונה מהטנק הזה, אני התאהבתי. השאיפה הייתה פתוחה, אוורירית, כמות עדים מכובדת ביותר. הטעם היה סבבה, הכל היה טוב. למעשה אני כל כך התלהבתי שאני כמעט מיד הלכתי והזמנתי לעצמי בילד דק, מאחר והטנק הזה לא מגיע עם אחד בתוך הערכה, שזה חיסרון גדול לדעתי. אם כי לטנק הזה לא ציפיתי למשהו אחר, ניגע בזה בהמשך. כמו שאמרתי, הראש של 0.5 אום 316 היה תענוג. לקח לו כחצי שנייה להתחמם, אבל ברגע שהוא היה מתחמם הוא סיפק אידוי תענוג. זרימה מעולה של אוויר, כמות מכובדת ביותר של עדים, טעם טוב, ממש על הכיפק. כל זה השתנה כשהרכבתי לו את הסליל של ה-1 אום. אני לא יודע אם זה ככה בכולם, אבל בסלילים שאני קיבלתי, גם ה-1 אום וגם הקלפטון 1 אום, פשוט הייתה יותר מדי כותנה שחנקה את
כל המעבר אוויר. היה צריך להיאבק על כל נשימה, ובקלפטון זה היה כמעט הכי גרוע. הכי גרוע זה היה בראש לבנייה עצמית שהגיע. שם הוא היה חנוק לחלוטין. היה לוקח לו כשנייה אחת שלמה להתחמם לפני שהוא היה מתחיל לעבוד, מרוב שהוא היה חנוק עם כותנה. סליל החצי אום היה לוקח לו חצי שנייה בערך להתחמם, והיה מספק אידוי מעולה. סליל האחד אום מאוד מגביל את השאיפה, ועדיין היה לוקח לו את אותה חצי שנייה להתחמם. סליל הקלפטון נתן לי את אותה חוויה כמו הסליל האחד אום הסטנדרטי. אם כך, בשביל מה הטעם בסליל הקלפטון? מיותר לגמרי אם הוא נותן בדיוק את אותה חוויה, אבל בדיוק כמו הסליל אחד אום הסטנדרטי 316. כאמור, הזמנתי גם בילד דק לבנייה עצמית, כדי שאני אוכל לחוות את מלוא החוויות האפשריות עם הטנק הזה. זה לא חוויה כיפית במיוחד להחליף כותנה בדבר הזה, הוא פשוט קטן וצפוף מדי. גם הפתיל אמור לבוא מסביב לסליל, וגם הסליל יושב בצורה מאוד לא נוחה, והוא פשוט מתוכנן לא בצורה חכמה ונוחה לשימוש. בעיניי זה מרגיש כאילו שכל הטנק הזה נועד למעשה עבור מעידים מתחילים, שכל מה שהם יעשו איתו זה פשוט להחליף את הראשים שלו בראשים קנויים, ולהמשיך לשלם במשך כל אורך חיי הטנק על ראשים קנויים, שזה לדעתי חיסרון אחד ענקי. הגורם המחפר הכי גדול של הטנק הזה הוא הטעם. עם ה-1 אום 316 הרגיל, לא הקלפטון, הרגיל, הטעם היה שיפור משמעותי ביותר ומורגש מאוד לעומת הקנגר סאבטנק. מסקנה סופית? עדיף להימנע. הטנק הזה מרגיש לי לא מספיק בשל ולא מספיק מוכן בשביל לצאת החוצה. הוא מרגיש כאילו שהיה צריך לעשות עליו עוד כמה דברים, או שלמעשה הוא תוכנן מראש על מנת להקשות על המשתמשים לבנות אותו, כדי שהוא ימשיך למכור את הסלילים הראשים המוכנים. זהו. תודה רבה שצפיתם, ושיהיה לכם המשך יום מקסים. מכירים את זה? זה כמו שאתם שואפים, מנסים לשאוב משקה דרך קש, וזה עושה פח פח